השעה 4:30, אנחנו בקריית שמונה, בדרך לאירוע בזיכרון יעקב, לעמדת המגנטים של Imagine Me. בואו איתנו. תלמי את הציוד באוטו, תראי איך זה נראה. אנחנו באים לממלכה. אז אנחנו הולכים לאירוע של קיבוץ שמיר. אז הם הביאו אותנו שנעשה להם שמח. אני יכולה לשאול משהו יותר חשוב? מה קרה לך במצח? שאלה טובה. שמיר המפעל הכי טוב בעולם. שמיר זה קל. שמיר זה מושלם. מקדונלדס. מה את רוצה שיהיה בקליפ? כמה זמן? אני צריך להגיד מילה, אוקיי. ואת צריכה להגיד מילה, משהו שונה. אנחנו צריכים להגיע, כל פעם נעשה ככה. לצילום, אני בדרך, יש פה איזה חניון שאפשר לחנות בו? באמצע ההקמה של האירוע, תבוא לפה ונדבר, טוב נשמה? טוב, ביי. ביי. אין לי מושג עם מי דיברת מקודם, אבל יש מישהי הרבה יותר נחמדה שאמרה שתביא לי מדבקה לחניה פשוט, ואני אשאיר את האוטו כאן. יש לכם אירוע בקרוב. עד 630 קילו. כמה אתה שוקל? שחר, היה היא אני. פה. אז פה יהיה המגנטים. פה מפעיל את העמדות. צריך להתחבר גם לווי-פיי. אז פה אתה מזין עכשיו את השם משתמש שלך בעצם, ואת הסיסמה שאתה מקבל מראש. רק שתדעו את המקום הזה, מה זה יפה? איזה יפה זיכרון יעקב? לא ידעתי שככה. עכשיו. אין יותר מגנטים רגילים, נגמר הסרט. אתם יכולים לפרוש מגנטים. יפה. אז בינתיים שהעמדה שלי פה עומדת וכולם מצטלמים, גם רגיל כמובן, וגם תמונות של כאלה. רגע, מה אתם אומרות? התמונה? מאלף. מושלם. ובינתיים אמרתי נבדוק מה עם שחר, מה הוא עושה? הסתכלנו בעמדה, לקחתי את המגנטים. זה אני גם יכול. מה? לא, הדמויות פה זה ביבי. תודה רבה, אני לא איתך. ככה עובדים. זה רק הסושיאל. זה לסושיאל. לא שוכחים להכין את החתולים. אנחנו כל כך יפים שאפילו שכחנו לצלם שקיפלנו את העמדה, אבל קיפלנו את העמדה וזהו, אנחנו סיימנו להיום. וזהו, לקריית שמונה, שעה 11 בלילה, אז בהצלחה לנו מחר באירוע של הבוקר.